רבי יעקב, תקשיב צדיק. אני, השם ידי, השם ידי. אני לא מספר גרם ממה שאני עובר טון ביום יום. אני לא הולך לבתי חולים יותר, כי אני כבר לא יכול לראות את הדברים האלה, קשה לי. ויש לי בחור קרוב אליי שעוזר לי מאוד. אמר לי הרב, אני מתחנן לך שתבוא לי, לא מזמן זה, שתבוא לאיזה, לא משנה איפה, באיזה מקום שהייתי, בית חולים, מחלקת ילדים. אני אומר לך, עם כאב גדול, נכנסתי לילד הזה, הוא מאוד אוהב את השיעורים שלי, הוא אחיין של הבחור הזה שהביא אותי, שהוא קרוב אליי. שאלתי אותו, איך אתה מרגיש צדיק שלי? אמר לי, יותר טוב מתמיד. בואו, תקשיבו אתם, נשים שם למעלה, כמה זה חשוב שתשמעו את זה. אמרתי, הוא אמר לי, יותר טוב מתמיד. אמרתי לו, איך יותר טוב? שמעתי שאתה קצת ככה וככה ופה כבר וככה. אמר לי, זה היה שווה. כאילו, אתה יודע, שאלתי פלוני, הוא יודע מה יש לו? אומר לי, ברור שיודע, רב, תשמע אותו עד הסוף. אמרתי לו, מה, למה זה היה שווה? מה, זה חיזק אותך? הוא אומר, לא, אני עוד מתחזק לפני מהשיעורים שלך, רב, כבוד הרב, אני מתחזק לפני מהשיעורים שלך. אמרתי, אז למה זה היה שווה? אז הוא אומר לי, בוא רגע. אז התקרבתי, הוא אומר לי, סוף סוף ההורים שלי מתייחסים אליי. אתם יודעים איך כאב לי הלב? אתם יודעים איך נשבר לי הלב? אומר, סוף סוף ההורים שלי מתייחסים אליי. אתה יודע מה זה ילד שאומר לך, אני שמח שהגעתי לבית חולים כי סוף סוף אבא שלי מתייחס אליי? אתה יודע איך הלב נשבר? סליחה שאני אומר את זה, יש בינינו ילדים פה יתומים מהורים וההורים שלהם חיים. יש פה אנשים שיש להם אבא ואמא והם יתומים. אני אומר, מה, בשביל זה צריך להגיע לבית חולים שסוף סוף יהיה לו אבא ואמא? מתי נזכרים? מתי נזכרים? שיש טרגדיה. אנשים לא מוכנים להשתנות עד שהשם לא מכניע אותם. אומר השם, אני אכניע אתכם. אני אגרום לך להיות טוב מקסימלי. איך? אני אכניע אותך. אני אביא לך כזה מקום, כזה דבר, שלא תהיה לך ברירה. אתה תהיה שם צמוד, ככה.